טוב, חלק ב', נמשיך בהלכות סוסים. עכשיו, בזקן ממרא, זקן ממרא שהורה נגד מה שמפורש בתורה. למשל, זקן ממרא שהורה שמותר להבעיר אש ביום השבת. כתוב במפורש, לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. זה לא זקן ממרא. זה כופר בתורה. זה מין, אבל זה לא זקן ממרא. זקן ממרא פירושו שהוא חולק על דבר שעיקרו מהתורה ופירושו מדברי סופם. עכשיו זה מה שהרמב״ם ומה שמורעבא כתב על זה בספריו, קוראים לזה דין מופלא. אני אתן לכם דוגמה של דין מופלא. כתוב בתורה ולעובדו בכל לבבכם. ככה כתוב בתורה. איך אני? זה מצווה. אבל איך אני עובד את כתוב בלב? מה זאת אומרת בכלל? איך אני יכול לעבוד? עבודה זה דבר פיזי, כן? איך אני יכול לעבוד את הקדוש ברוך הוא בליבי? מובן? זה דין מופלא. כי יפלא ממך דבר. אז זה באים הסנהדרין ומסבירים איך אני עובד את הקדוש ברוך הוא בליבי, איזו היא עבודה שבלב, זאת תפילה. אז זאת אומרת, כשאני מתפלל, אני מקיים מצווה דאורייתא. אמנם זה חכמים שהסבירו לי איך לקיים את המצווה דאורייתא. זה דבר שעיקרו מהתורה, ופירושו מדברי סופן. עוד דוגמה. זכור את יום השבת לקדשו. איך אני זוכר? אני צריך לשבת ולזכור. אבל השם, מה אני בדיוק זוכר? מה זה הזכירה? מה אני זוכר? מה זה? אז האם חכמים עונים זוכרו על היין? אז זה דין מופלא. זה דין שזה לא מוגדר. וחכמים בסנהדרין ישבו ואמרו, אנחנו נזכור את השבת על היין. זה דבר שעיקרו מהתורה ופירושו מדברי סופרים. על זה יש דין של זקן ממרא, זקן שהוא לא מקבל את הפירוש של החכמים על אותם דינים, אותו זקן נהרג. אז עכשיו אמרו, נמשיך בגמרא במסכת סנהדרין, והאיכא סיסי זה עיקרו מדברי סופרה, הוא פירושו מדברי סופרים. זה מה שרציתי להגיד, סמי. סוסי זה דבר שעיקרו מהתורה. כתוב, ויעשו להם סוסי. על כנפי בגדיהם לדור אותם. יש מצווה, אני יודע. מה המצווה? סוסי. זה דאורייתא או דרבנן? דאורייתא. זה דאורייתא, אבל איך אני מקיים את המצווה? איך, כמה חוקים? אני יודע מה זה סוסי. ויגחני מסוסי תלושי. טוב, אני יודע. וכמה? כמה חוטים? למה יש הרבה שערות? כמה חוטים צריך להיות בזה? 100,000? לא, אז אומרים, סוסית? 4 חוטים. 4 חוטים כפולים. זה דבר שעיקרו מהתורה, ופירושו מדברי סופרים, יש בו להוסיף, ואם מוסיף גורא, וכל דבר שמוסיפים, כשמוסיפים על פירוש, כרבנן, פה גם מוסיף גורא, זה כלל ידוע. כן, אדם רוצה להחמיא ורוצה עכשיו יחד עם 4 מינים להוסיף תפוז או אננס, אז זה... זה פרי משובח, אננס, אז כל המוסיף גורע, הוא לא מוסיף, הוא גורע. וקיים אלן, בכל אופן, הלכה כמי, קיים אלן כרווחה בר יעקב דרך פרפה, עשי, חתם, וחתה 4. אז זאת אומרת, כרווחה בר יעקב, ולא כרבי ימיה, ומכל מקום יש לתמוע, להבינה בפרק המדי למות, גדילים למה לי, שמה מינה, להפנויה, ומקשה, היי, לשיעורה הוא דעתה, גדיל שיניים, גדילים 4. הוא שואל שאלה, הוא שואל שאלה נגד הרמב״ם. הרמב״ם אמר שסוסי לא נתפרש בתורה. והנה אנחנו רואים דרשה במסכת יבמות, שאומר המילה גדילים, זה בא ללמד מספר החוטים. איך זה מלמד מספר החוטים? גדיל זה שיניים. אז אם אנחנו לוקחים רבים של גדיל, זה 4. ככה זה דרשה במסכת יבמות. הרמב״ם לא נעלם ממנו גמרא מפורשת במסכת יבמות. ופה אנחנו רואים שלא כהרמב״ם, שאפשר ללמוד מספר חוטי הסוסי מהתורה.
אז מה, מה יש להגיד? אלא פה, והכי עניין פרק התחלת, משמע דמין התורה, יש מיני נקותי הענק, בשריך עיון, אז הכסף משנה משאיר את זה בשריך עיון, ואני, ברשותכם, אני אסביר את הדברים. לשיטת הגאונים, יש דינים שהם דלבנה, או בדברי סופן, והם, יש דרשות בגמרא, על אותם דינים. לא כל דרשה או דרשה באה ללמד שהדין זה דין דאורייתא. יש דרשות שבאמת זה דינים דאורייתא. אבל יש דרשות שהם דינים דרבנן, לא דינים דאורייתא. כלומר, אחרי שיושבים ומסיקים מסקנה, הרב הזה חולק על חברו, כן? אביה ורבה, כן? מחלוקת בינם. מה היו עושים? היו מחלקים את הישיבה בשתי כיתות. אתם תעשו כשיטת אביה, אתם תעשו כשיטת רבה. תביאו פסוק מהתורה להוכיח שהדין כפי שאתם אומרים. והם יביאו, הם יביאו פסוקים, ביחד לרשע לפסוקים, ויתחילו להתבקח. זאת לא אומרת שהדין שלמדו מאותה דרשע זה דין דאורייתא, זאת אומרת שהם היו מסמיכים את הלכותיהם על הפסוקים, מסמיכינן הפסוקה, כן? וזה דבר חשוב מאוד במחשבה של הרמב״ם והגאונים. מה בא קודם, הדין או הדרשה? כלומר, כשיש דבר שכזה בתורה, יש דין שכזה בתורה, האם זה שהחכמים ינו בפסוקים וניסו להגיע למסקנה מהפסוק מה באמת הדין, או האם זה שהם הגיעו למסקנה מה הדין ואחר כך הסמיכו את הדין על הפסוק? שיטת הרמב״ם והגאונים היא ברורה, לעולם יש להם דין, ואחרי שיש להם דין מסמיכים את זה על דין על הפסוק. למשל כתוב ולא תונו איש את עמיתו, וכי תמכרו ממכר מיד עמיתך, לא תונו איש את אחיו. כן, סליחה, לא הפסוק שאמרתי, וכי תמכרו ממכר לעמיתך, לא תונו איש את אחיו. יש מחלוקת בין שני חכמים בגמרא, במסכת בבא מציעא, לדוגמה, סתם, דף מ"ז. מה המחלוקת? אם דאורייתא מעות קונות, או אם דאורייתא משיכה קונה, כן? אתה רוצה לקנות את האייפון הזה. מה קונה את האייפון? ברגע שאתה מושך את זה, או ברגע שאתה משלם לי כסף, אז יש מחלוקת בגמרא. יש מאן דאמר מעות קונות, יש מאן דאמר משיכה קונה. כל אחד דורש את הפסוק, וכי תמכרו ממכר, מיד, וכי תמכרו ממכר, רק שנייה, אני אמצא את הפסוק, כדי ש... כן. הנה הגמרא. יש לנו פה מסכת בבא מציעא, אז נקרא את הדברים. כן. כן. זה דף מ"ח עמוד א', זה מסכת בבא מציעא. דף, סליחה, אני, מה שאמרתי בראשונה זה נכון, דף מ"ז עמוד ב', כן, לא דף, לא דף, לא, לא דף מ"ח, דף מ"ז כתוב, וכי תמכרו ממכר לעמיתך, או קנו מיד עמיתך, ככה כתוב. יש מי שדורש, מה זה וכי, או קנו מיד עמיתך, דבר הנקנה מיד ליד. מה זאת אומרת דבר הנקנה מיד ליד? זאת אומרת שאם אתה מושך את זה מידי, עשית משיכה, והנה דין משיכה דאורייתא. יש מי שאומר לא. ורבי יוחנן אמר מיד למעוטי קאט, אומר למה כתוב מיד
ליד, לפי תמכרו ממכר עמיתך, או קנו מיד עמיתך. למה כתוב מיד עמיתך? ללמדנו. מתי יש דין של הונאה? דבר שנקנה מיד ליד. אבל בקרקעות אין דין של הונאה. הנה, כל אחד דורש את הפסוק לפי מה שהוא מבין. עכשיו, אם הייתה פה קבלה ממשה רבנו, איך יכול להיות מחלוקות כאלו בגמרא? אז כל החכמים, כולם שכחו את כל התורה שקיבלנו ממשה רבנו ולא יודעים את תורתם. אנחנו יודעים, היו 3,000 דינים ששכחו בימי יהושע בן נון. זהו, מה ששכחו, שכחו. פה, איך יכול להיות שבדין דאורייתא יש מחלוקת קשה כזו? אלא זה לא דין דאורייתא. זה דין דרבנן. כן, כל אחד מפרש ככה ואחד מפרש ככה. אחד מפרש את הפסוק לפי שיטתו, או קנו מיד עמיתך, פירושו דבר, דבר הנקנה מיד ליד. והשני מפרש לא, מה זה, זה? שדווקא במשיכה. זה לא דבר שקיבלנו ממשה רבנו. ולפיכך הדרשה שדורשים על הפסוק זה דרשה דרבנן כדי לחזק את הדברים שהם רוצים ללמוד. זה דורש פקח והוא דורש פקח. מובן הדבר, ג'ו, אתה הבנת את העניין? טוב, בסדר. עכשיו, כן, בבקשה. היה להם כבר כאילו דין, זה רק הם... נכון, אחד, נכון. לשניהם. נכון, לשניהם הדין. עכשיו, אחד אומר, הונאה, סליחה, אחד אומר שמה שקונה מהתורה זה מעות, השני אומר שמה שקונה מהתורה זה משיכה, כן? אחד היה מסורת, אחד היה מסורת. טוב, עכשיו, בזה באים ומביאים פסוק כדי לחזק הדרשה בעצמה, זה דרבנן. כלומר, יש לעשות חילוק בין הדין שיש לנו והדרשה. הדין, יכול להיות שזה דין דאורייתא. יכול להיות שזה דין דאורייתא. פה למשל זה דין דאורייתא, זה הסיבה שהבאתי את המקרה הזה. לא רציתי, את המקרה, לא רציתי להבין דין דרבנן. רציתי אפילו בדין דאורייתא. אפילו בדין דאורייתא. הונאה. משיכה. קנייה על ידי כסף, כן? כל זה, זה דינים דאורייתא. או משיכה דאורייתא, או מעות דאורייתא. זה המחלוקת. ואנחנו רואים בכל זאת הפסוק, כל אחד דורש את הפסוק לפי שיטתו. זה לא שהייתה פירוש על הפסוק, על פי פירוש הפסוק הם החליטו שהדין ככה, אלא ההפך, קודם אין להם את הדין ואחר כך הסמיכו את דבריהם לזה. אז גם פה. אז זו התשובה לשאלה ששאל מרן. עוד פעם זה. טוב, נמשיך עוד כמה דקות. What's the real time? 3:15. Strange, my phone changed the time. Okay. נמשיך. יש לי שאלה. כן. הרב הזכיר את העניין של נשתכחו 3,000 דינים. כן. על ידי, אחרי מותו של משה רבנו. כן. אז איך אנחנו אומרים ששם כן נשפכו דינים, אבל לא היה יכול כן, להיות... כן, כלומר, מה שאנחנו יודעים זה ככה. היו בימי אבנו של משה רבנו 30 יום, בדיוק יודעים, שכחו 3,000 דינים. מה ששכחו, אנחנו הגדלנו את זה כבר. זה כבר מחוץ למסורת. למה? התורה שבעל פה זה לא על פי יחידים. התורה שבעל פה זה על פי הסנהדרין, זה על פי בית דין הגדול. עכשיו, היה משה רבנו ובית דינו, יהושע ובית דינו. הייתה להם מסורת, הדינים האלו קיבלנו ממשה רבנו. 1,000 דינים, 100,000 דינים, 1,000,000 דינים, לא חשוב כמה דינים. הדינים האלו זה קבלה למשה מסיני, קבלה למשה רבנו, הדינים האלו. טוב. עכשיו, יחד עם זאת, הם היו מודעים שמה שיש להם בידם זה לא כל מה שקיבלו ממשה רבנו. הם היו מודעים לזאת שיש איזה חלק ששכחו. טוב, יכול להיות תיאורטית שבאותם דברים שכחו, יש מחלוקת, אולי באמת קיבלנו ממשה רבנו, לא, זה לא יודעים. אבל מה שכן יודעים, אותם 1,000,000 דינים, זה נכסי סון ברזל. זה דברים שלעולם לא יהיה מחלוקת, קיבלנו משה רבנו, ועולם זה כל שם המחלוקת, על הדברים האלו. יזדור. אבל מה שאנחנו לא יודעים, זה לא חלק מהמסורת, אז אין לזה שום... נגיד שיש איזה דין, שבאמת היה ממשה רבנו, אבל שכחנו את הדין. זה לא דבר אחר. זה לא חלק מקבלה של בית דין. כן? זה
זה לא חלק מהקבלה של הבית דין, אז זה לא חלק מהתורה שבעל פה. אף על פי שפעם זה היה, מכיוון שמשה רבנו מת, אז נטמעת התורה.